אתם משקיעים באדוורדס כדי להגיע ללקוחות חדשים. המודעה שלכם עשויה להביא אנשים אל האתר שלכם, אבל האם הם יישארו בו? קיבצנו בשבילכם כמה טיפים בסיסיים לעיצוב אתרים שיסייעו לכם להפוך את המבקרים באתר לקונים. טיפ ראשון, תוכן האתר צריך להיות רלוונטי ושימושי. למרים יש בוטיק אופנה שמציעה בגדים למחירה גם באינטרנט. היא מקדמת קולקציה חדשה של נעלי מעצבים באמצעות קמפיין מודעות, ולכן היא בודקת שהאתר מוכן לקראת הלקוחות שילחצו על המודעות שלה. תחילה היא מוודאת שיש קשר הדוק בין תוכן המודעה לבין הדף שאליו היא מובילה. היא רוצה להבטיח שכאשר מישהו ילחץ על המודעה ויעבור לאתר שלה, הוא ידע שהגיע למקום הנכון. היא מוודאת שכותרת הדף ברורה, מושכת את העין וקשורה קשר הדוק למודעה שעליה הלקוח לחץ. בנוסף, היא רוצה שהלקוחות הפוטנציאליים יבינו מיד למה כדאי להם לקנות את הנעליים שלה. היא מוסיפה תמונות איכותיות של הנעליים כדי שהלקוחות יוכלו לראות בקלות את המוצר. היא אפילו כוללת סרטון כדי להוסיף עניין לדף האינטרנט. בעזרת כל פרטי העיצוב האלה, יחד עם קריאה בולטת לפעולה כמו לחצן קני עכשיו, מרים יכולה להציג את המוצרים שלה בצורה מושכת, והלקוחות שלה יכולים למצוא בקלות את המוצר שהם מחפשים ולקנות אותו. טיפ שני, הניווט באתר צריך להיות קל ונוח. תומר הוא הבעלים של פרחי תומר. באתר שלו אין אפשרות לבצע הזמנות, ולכן הוא רוצה שאנשים שמגיעים לאתר יתקשרו לחנות כדי להזמין משלוחי פרחים. עיצוב האתר שלו פשוט אך מקצועי. בנוסף, הוא מוודא שהדפים נטענים במהירות כאשר אנשים מגיעים אליהם. הוא מוודא שמספר הטלפון שלו מוצג באתר בצורה בולטת. הוא מעודד את הלקוחות באופן ברור להתקשר לחנות. תומר מצמצם את מספר הכישורים בדף כדי שהלקוחות ימצאו בקלות את המידע החשוב להם. הוא ממקם את המידע החשוב ביותר בראש הדף כדי שאנשים לא יצטרכו לגלול למטה כדי לחפש את מה שהם רוצים. הוא מבטל חלונות קופצים מיותרים ומוסיף שדה חיפוש כדי שהלקוחות יוכלו למצוא בקלות את מה שהם מחפשים. כמובן, תומר לא מזניח את הלקוחות שמשתמשים במכשירים ניידים. הוא מוודא שהאתר שלו לנייד יתאים למסכים קטנים. הוא מוסיף לחצן בולט להתקשרות טלפונית ושדה חיפוש בולט וגדול. עכשיו, אנשים שמגיעים לאתר של תומר מכל מכשיר יכולים למצוא בקלות את מה שהם מחפשים ולהתקשר כדי לבצע הזמנה. טיפ שלישי, שקיפות מלאה מעוררת אמון. לאביב יש מסעדת סושי. הוא רוצה להשתמש באתר שלו כדי לשפר את קשרי הלקוחות של העסק ולעודד את הלקוחות להזמין מקום במסעדה דרך האתר. אביב מוודא שכאשר לקוח מגיע אל האתר לאחר שלחץ על המודעה, הוא יבין במהירות איך מזמינים מקום במסעדה. כדי להוסיף מגע אישי, אביב מציג באתר שלו תמונות של לקוחות ועובדים מרוצים, ואחת לשבוע מעדכן את הבלוג שלו העוסק בעולם הסושי. כדי לשמר את הקשר עם הלקוחות, הוא מעודד אנשים להירשם לבלוג לקבלת עדכונים שוטפים. כדי ליצור אמון בקרב לקוחותיו, הוא מבהיר להם שאין בכוונתו לשתף את פרטי הקשר שלהם עם אף גורם. בנוסף, אביב מציג באתר שלו חוות דעת של לקוחות מרוצים. הוא מוודא שניתן להבחין בבירור בין תוכן האתר שלו לבין מודעות ופרסומות המוצגות בו. העיצוב החדש של האתר גורם ללקוחות של אביב להרגיש יותר מחוברים אליו ואל המסעדה שלו, ומאפשר להם להזמין שולחן בקלות. לקבלת רעיונות נוספים לעיצוב אתר אטרקטיבי שמניב תוצאות, ייכנסו למרכז העזרה של אדוורדס.